בשיעור תרגול ריביות. אני אתחיל ממבחן של מועד 2014, מועד א', 10/2/2014, שאלה מספר 5, והשאלה אומרת שיש בן אדם שהוא חוסך והוא רוצה לחסוך 600,000 ש"ח תוך שנתיים בשלוש תוכניות שונות. בכל תוכנית הוא רוצה לשים 200,000 ש"ח, ומפורטות לנו התוכניות. תוכנית ראשונה הוא מקבל 2% לשנה והצמדה למדד. תוכנית שנייה הוא מקבל 4% לכל תקופת החיסכון והצמדה לדולר. תוכנית שלישית הוא מקבל 4% לשנה מחושב רבעוני. ונתון לי פה נתונים כלליים על המדד. אומרים לי שהמדד עולה 3% בשנה הראשונה ו2% בשנה השנייה, והדולר 3.95 ומגיע ל-4.15. ובסעיף א' רוצים לדעת מה הסכום שהוא יחסוך בכל אחת מהתוכניות. אז שימו לב, הדבר הראשון שאני שואל בשאלת ריביות זה מה רוצים ממני, סכום או ריבית. אז אני יודע שרוצים סכום לשנתיים. ברגע שאני יודע מה רוצים, יותר קל לפתור. הרבה סטודנטים מתחילים לפתור את השאלה בלי שהם יודעים בכלל מה שאלו אותם. אז דבר ראשון, בשאלת ריבית אנחנו מורידים הילוך ושואלים מה רוצים. אז רוצים סכום, ואני יודע, ואמרנו את זה בשיעור ריביות, שנכנס סכום, יוצא סכום. אז אני אכניס סכום לנוסחה. אז אחרי שאני שואל מה רוצים, אני צריך לבחור נוסחה. עכשיו, אני רוצה למצוא סכום לכל אחת מהתוכניות. בכל תוכנית אני שם 200,000 ש"ח. אז בואו נתחיל מהתוכנית הראשונה. בתוכנית הראשונה אני שם 200,000 ש"ח, ויש לי פה 2% לשנה והצמדה למדד. הצמדה, יצמידו, הצמידו, לשון צמד, זה ריבית צמודה. ריבית צמודה, אני זוכר את הנוסחה, זה 1 ועוד I כפול 1 ועוד G, שווה ל1 ועוד IE. אבל שימו לב, מבקשים מאיתנו כאן סכום. אז מה שקורה זה שה1 ועוד IE יורד. בהתחלה אני מכניס סכום ויוצא סכום. אני עושה דבר כזה, אני מקטין את האפשרות לטעויות. למה? כי יש לי כל השלד, אני פשוט הולך במציב. כשאני רואה את הדברים מול העיניים יותר קל לפתור. אז הסכום, אני יודע שאני מתחיל עם 200,000 בכל תוכנית, אז הסכום הוא 200,000, כפול 1 ועוד הריבית בבנק. הריבית בבנק היא 2% לשנה, אז 1 ועוד 0.02, זו ריבית לשנה, אבל רוצים סכום לשנתיים. אם רוצים סכום לשנתיים, אז כל קובייה צריכה להיות מותאמת לשנתיים. אז אני אעלה את זה בחזקת 2, כי רוצים סכום לשנתיים. והריבית היא ריבית רק לשנה אחת. שימו לב, בריביות עובדים לאט. הריבית היא לשנה אחת בלבד. לאחר מכן אני עובר להצמדה. G זה ההצמדה. ב-G אני מציב. שימו לב, אני צמוד למדד. אם אני צמוד למדד, אז רק המדד מעניין אותי. אז אני הולך למדד ואני רואה שהמדד עולה 3% בשנה הראשונה ו2% בשנה השנייה. המדד משתנה, ואמרנו, ריבית שהשתנתה היא ריבית משתנה. ולכן המדד הופך להיות 1 ועוד I1 כפול 1 ועוד I2, שזו בעצם ריבית משתנה. אז אני רואה שבעצם הדבר הזה, 1 פלוס G, הפך להיות ריבית משתנה. עשו פה הכלאה של נוסחאות. אז אני מציב 1 ועוד I1, אז ה-I1 זה השנה הראשונה, זה 3%, אז 1 ועוד 0.03. אם המדד היה יורד, אז הייתי עושה 1 פחות 0.03. כפול 1 ועוד 0.02. ואני אקבל תשובה.
עכשיו, לפני שאני מסיים ונותן את התשובה, אני בודק שהכל מותאם לשנתיים. אז שימו לב, זה הסכום, כפול הריבית לשנה אחת שאני מקבל בבנק מותאמת לשנתיים, כפול השנה הראשונה של המדד, כפול השנה השנייה של המדד, אז גם המדד מותאם לשנתיים, וזה ייתן לי את התשובה. 218,608.84. זה הסכום שחסכתי בתוכנית הראשונה, אני אעבור להציב בתוכנית השנייה. בתוכנית השנייה אומרים לי 4% לכל תקופת החיסכון, והצמדה לדולר. הצמדה, יצמידו, צמודים, או כל דבר כזה שמדבר על הצמדה, זה ריבית צמודה. ולכן אני אכתוב את הנוסחה של הריבית הצמודה. אז 1 ועוד I, כפול 1 ועוד G, שווה ל1 ועוד IE. אני מבקש לא לוותר על הכנת השלד ולא להציב ישר. מי שמכין את השלד, הסיכוי שלו לטעות בהרבה יותר נמוך. וזה גם נותן לכם נקודת פתיחה יותר טובה לשאלה, כי אתם יודעים מה אתם הולכים להציב. אז רצו סכום, אז ה-1 פלוס IE יורד, נכנס סכום ויוצא סכום, ואז אני מציב. גם בתוכנית הזאת אני גם שם 200,000. אז 200,000 כפול, שימו לב, 4% לכל תקופת החיסכון. תקופת החיסכון היא שנתיים. ולכן אני מציב 1 ועוד 0.04, אבל פה אני לא מעלה בחזקת 2. למה? כי פה ה2% היו לשנה, ופה 4% הם לכל השנתיים. כשזה היה לשנה, התאמתי את זה לשנתיים, כי רצו סכום לשנתיים. פה 4% הם כבר לכל השנתיים, אז הם מכסים לי את השנתיים, אז אני לא צריך להעביר אותם בחזקת 2. ה-G, שימו לב, ה-G שלנו זה ההצמדה. אני הולך ושואל למה אני צמוד כאן. כאן אני צמוד לדולר. אם אני צמוד לדולר, אז רק הדולר מעניין אותי. אז אני רואה שאני צמוד לדולר, הדולר היה 3.95, ובתום שנתיים הוא סגר על 4.15. אני מזכיר שבנוסחה אני צריך להציב עשרוני, שיעור באחוזים. וכאן יש לי מספרים בכסף, זה 4.15 ש"ח ו3.95 ש"ח. זה לא טוב לי. מה שאני עושה, אני צריך להמיר את זה. אז באיזה נוסחה אנחנו ממירים? אני מזכיר, ב-FV חלקי PV שווה ל1 ועוד IE. עכשיו, במקום ה-IE אני יכול לקרוא לזה G, כי אני רוצה למצוא את G. אז בעתיד, ה-G שלנו, ההצמדה, הדולר, הוא 4.15. היום הוא 3.95. וזה שווה ל1 ועוד G, כי אני מחפש את G. וזה שווה, אני מעביר 1, G שווה ל-0.0506. אני לא מכפיל ב-100 כי אני הולך להציב את G. אז 1 ועוד ה-G שמצאתי שזה 0.0506, וגם כאן אין חזקה. למה? כי זה לכל השנתיים. אז אני מציב ואני מקבל תשובה. 218,531.64. אני עובר לתוכנית השלישית. בתוכנית השלישית אנחנו רואים 4% לשנה מחושב רבעוני. שימו לב, מחושב פלוס ערך של זמן זה ריבית אפקטיבית בנקאית. צריך לזכור בעל פה את הנוסחאות של הריביות ואת המילים שהן מילות המפתח שאני יכול לקשר בינם לבין הנוסחאות. אז הנוסחה של ריבית אפקטיבית בנקאית היא 1 ועוד I לחלק ל-M בחזקת N ששווה ל-M כפול T, וזה שווה ל-1 ועוד IE, אבל אני מכניס סכום וה-IE ירד וייצא סכום. אז אני מציב 200,000 גם בתוכנית הזאת,
כפול 1 ועוד הריבית, שזה 0.04%, שזה 4% לשנה, לחלק ל-M. M זה מספר התקופות בשנה אחת בלבד, איך שהריבית מחושבת. הריבית מחושבת רבעונית, אז אני שואל כמה רבעונים יש בשנה אחת בלבד. 4 רבעונים בחזקת n שווה ל-4, שימו לב, כי ה-m הוא אותו m, כפול t. t הוא השנתיים פה. אז אני מכפיל ב-2, כי רוצים לשנתיים את הסכום. ואני אציב ואני אמצא שהתשובה היא 216,571.34. אז סיימנו את סעיף א', נעבור לסעיף ב'. שימו לב על סעיף ב', רשום מה הסכום כסף הכולל שקיבל ומה שיעור התשואה. אז שואלים אותנו פה שתי שאלות. מה הסכום הכסף שקיבל? בוא נעצור, נעשה סימן שאלה בשאלה, כי אין. אז נשים סימן שאלה בשאלה, וזה הסכום הכסף שהוא קיבל. הסכום כסף שהוא קיבל, הוא השתמש ב3 תוכניות, ובכל תוכנית הוא הפקיד כסף. אז אם הוא יאסוף את הכסף מכל התוכניות, הוא ידע כמה הוא קיבל. אז בוא פשוט נחבר, הוא קיבל ככה. אז בתוכנית הראשונה הוא קיבל 218,608.84. בתוכנית השנייה הוא קיבל 218,531.64. בתוכנית השלישית הוא קיבל 216,571.34. סך הכל הוא חסך 653,711. ושואלים אותי בנוסף, מה שיעור התשואה לכל השנתיים על סכום החיסכון הכולל? עכשיו, לא להיבהל, שיעור תשואה וזה, זה בסך הכל מה הריבית האפקטיבית לשנתיים. אז רוצים את הריבית האפקטיבית לשנתיים. שימו לב, יש לי סכום בסוף, זה הסכום שחסכתי בתום שנתיים, בסך הכל, זה הסכום שהתחלתי איתו. אז אני יכול לעשות FV לחלק ל-PV. 653,000 זה הסכום העתידי, 711, לחלק ל-600,000 שווה ל-1 ועוד IE, ו-IE הוא 8.95% לכל השנתיים. כמובן שהורדתי 1, הכפלתי ב-100, אנחנו כבר מתורגלים בזה, וזה נותן לנו את הריבית לכל השנתיים. זה שיעור התשואה שהוא הרוויח באחוזים על כל השנתיים. סיימנו את השאלה הזאת, נעבור לשאלה הבאה.